הרי למעשה היום אנחנו נמצאים במצב שהשכחה הזו היא מאוד מאוד מצויה. זה בעצם העבודה של השכיחם תורתך, זה כל כך מצוי היום בימינו, בכל הפרסומות שיש היום, ובכל ההצעות שיש היום, להציע לבן אדם איך להביא את הפרנסה שלו ואת הרפואה. כל המערכות היום הן כל כך כל כך משודרגות בפרסומים, וזה זה, זה, זה מחלחל לבן אדם. אדם הולך, שומע חדשות, בתמימות. לא מדברים שם כפירה, לא מדברים שם אפיקורסות. אם היו מדברים כפירה ואפיקורסות, כל אחד היה לוקח את הרדיו שלו, זורק אותו מחמש קומות ואומר, ברוך השם, זכיתי לבאר עבודה זרה. אבל האדם יש לו רדיו בבית, מה הוא אומר? מה יש בזה? מה יש בזה? אני שומע קול חי, אני שומע קול ברמה, אני שומע לפעמים אני שומע חדשות, אבל גם שמה, מה החדשות? שמה אין לך ברוך השם ובעזרת השם, ואם ירצה השם וזה, זה מה אמר ראש הממשלה, ומה אמר השר ההוא, ומה השר ההוא, ומה השר ההוא. ואדם לא מבין שבעצם בזה הוא מחלחל לעצמו כוחניות, מחלחל לעצמו מהלכים של פוליטיקה טבעיים, וזה מתחלחל. אחר כך בא בן אדם, בא לו איזה ניסיון, מה הוא צריך להאמין? אין עוד מלבדו. איזה לא מלבדו. הרגע שמעת פה שיש עוד מלבדו. יש את זה ויש את זה ויש את ההוא ויש את ההוא. פתאום אין עוד מלבדו. מה, אתה יכול לחיות ככה לשחק איך שהראש שלך רוצה? אז האדם בולבל. ולכן, היום ההפרעות שלנו לאמונה הן ממש בכל קצה. אין מקום שאין הפרעה של אמונה. ולכן, כדי שאדם ישמור על האמונה שלו, זה שם שמיים שגור בפיו. להיזהר, לא לשמוע דברים של כפירה, דברים של מינות. יש אנפים, אדם שומע איזה משפט של כפירה, זה יכול כמה ימים בלבל אותו. יכול אפילו כמה חודשים בלבל אותו, רחמנא ליצלן. מינות משך, אומרת הגמרא. המינות, למה? כמו שאדם יש לו רצונות, יש לו כל מיני חשקים. המוח שלנו הוא דל מאוד, וקצר מאוד מלהשיג את העמקות שיש באמונה. והדרך היא זה רק אמונה פשוטה ותמימה, ולכן פתאום כשבא איזה קושייה, זה יכול לבלבל את הבן אדם. לכן כמה אדם צריך לברוח מאנשים שקרים באמונה, שמצוננים באמונה. זה מאוד מקרר, מאוד מצנן, זה עושה את האדם מאוד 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 חולשה באמונה שלו. ולכן כמה שאדם יכול, אם אין ברירה, אין ברירה, אתה עושה מה שאתה יכול. אבל זה הכלל, כשאתה עושה מה שאתה יכול, הקדוש ברוך הוא עוזר לך גם במה שאתה לא יכול.